ארז, שלום. סיפור הכפרייה כבר נמשך די הרבה זמן. אולי אתה יכול לספר לנו בקצרה מהם העיכובים, מה נסגר עד עכשיו ואיפה אנחנו עומדים היום? טוב, הסיפור של הכפרייה באמת מתחיל בתחילת שנות ה-80. אני קיבלתי את כל הנושא של הכפרייה לפני שנה וחצי בערך, כאשר הנושא של מיקום הכפרייה היה תקוע בוועדה מחוזית וועדה מקומית שהם מאשרים את הקמת מבנים באזור. עכשיו, יומלה ואני ניסינו לטפל בעניין, והיו עיכובים גם בוועדה המקומית וגם בוועדה המחוזית. לאחר שנה של ריצות הלוך ושוב, קיבלנו את האישור המיוחל לבנייה, היתר בנייה, וזה פורסם בעיתונות, ומאז מותר לנו בעצם לבנות בשטח. דבר שני שעיכב את הבנייה זה היה החתימת חוזה עם המנזר. זה לקח בערך גם כן כשנה. לבסוף החוזה נחתם באיזושהי צורה אולי לא הכי טובה, אבל הוא נחתם, ומאז שילמנו את המס שבח, ויש לנו אפשרות היום להקים כנראה משהו זמני. אולי אתה יכול לפרט יותר בעניין המנזר? החתימה של המנזר נערכה הרבה זמן, בגלל שלא הצלחנו להגיע לעמק השווה, לא עם המנזר, אלא עם עורכי דין של המנזר, שהם היו מאוד קשים בעניין הזה, כי כנראה שהם רצו שיהיה משקיע אחר, שיש לו איזשהו מגעים איתם. עורכי הדין, אני מבין, לא אב המנזר. עורכי הדין. ואיפה אנחנו עומדים כיום? כיום אנחנו עומדים באפשרות של מבנה זמני כדי להפעיל את המקום, כדי שלא מישהו אחר יתפוס את המקום, ובעצם אב המנזר עלול להתייאש מאיתנו, ואם לא נקים תוך שנה וחצי מבנה על הקרקע, אז אנחנו לא מכוסים מבחינת החוזה, ואז הוא יכול לבטל אותו, וכל הסיפור מתחיל מחדש. מה מונע להקים כפרייה בתכנון גרנדיוזי, כפי שתוכנן בהתחלה? לא, האישור בנייה הוא על מבנה גרנדיוזי. הוא על מבנה של 1160, ועם קומת קרקע, מקלט פלוס אולם מחסני, משהו כזה של 354. אבל זה לא מחייב שאנחנו נבנה את כל המבנה. אנחנו כנראה נבנה, אבל בצורה מודולרית, כאשר זה יהיה משולב בתכנון. אני מבין שמה שמפריע זה שלנו אין כסף או אין לנו משקיע היום. כרגע אין לנו כסף, וזה ברור. ובעניין המשקיע אנחנו ביררנו מספר אלטרנטיבות, ובעתיד נראה. מי עוד מעורב בפרויקט הזה מלבדך? אז כשחשבנו על עניין המשקיע, אז גיבשתי צוות מחדש, שהוא כולל את יומלה כמובן, יוסי אלי, יוסף ויאנקלה, לצוות משא ומתן על כל נושא של השקעה בשטח. ומה תפקידם? מה, הם פעילים או שאתה רק עוזרים לך בישיבות ואתה מנהל את כל כרגע הם לא פעילים, אבל בעתיד, כאשר הם יקבלו את כל החומר שהם צריכים לקבל, כי חסר להם רקע, אז הם יהיו פעילים כמובן. מה מתוכנן להיות במקום, בתכנון המקורי? בתוכנית המקורית אמורה להיות שם באמת כפרייה, ולידה מסעדת מלצרים ומסעדה בהגשה עצמית. למה לא פותחים משהו זמני בינתיים? כן, אני מקווה שזה יעלה בשבוע הבא בשיחת קיבוץ. נביא הצעה לפתיחה של סטייקייה בסדר גודל של מבנה של 40 מטר מרובע. זה מבנה נייד, כי אסור לנו כרגע לבנות מבנה קבע. אם יש כל האישורים, למה לא לבנות מבנה קבע? אסור לבנות מבנה קבע, כי יש לנו כרגע רק אישור בנייה. אין לנו אישור לבניין, כי אם אנחנו רוצים אישור לבניין, אנחנו צריכים לתת תוכניות
להגשה למבנה, שזה עולה הון תועפות. המבנה הזמני אמור לקום במקום שבו עתידה לקום הכפרייה המקורית? הוא יקום על השטח שאמורה לקום הכפרייה, רק שהוא לא יפריע לבנייה של הכפרייה. מה מתוכנן להימכר שם? מתוכנן להימכר בסטקייה, כמובן סטייקים, שישליק, פחיות משקה ובשר ללקיחה הביתה. אתה יכול להגיד כמה עלה הפרויקט הזה עד היום לקיבוץ נחשון? עד היום אני מעריך שהפרויקט עלה בין 35 ל-45 אלף שקל. במידה והשיחה תאשר את התוכנית, תוך כמה זמן יקום המבנה הזמני? במידה ונקבל את האישור, אני מעריך שזה ייקח לנו 3 חודשים בערך להפעיל אותו. אתה תעבוד שם בתחילה? אני אריץ את הנושא. ברגע שאני ארגיש שיש מישהו שלקח על עצמו את הריכוז והצוות מתפקד, אני יוצא מזה וממשיך עם הרעיונות להמשך הפיתוח. התגבש כבר צוות של אנשים שרוצים לעבוד במקום? האם פנו אליך אנשים שמעוניינים לעבוד שם? יש מספר לא קטן של אנשים שפנה לעבוד אפילו בסטקייה כששמעו שהיא תקום, ואני מעריך שדי בקלות נוכל למצוא את הצוות לעניין. אוקיי, אני מאחל לך הצלחה בהמשך דרכך. תודה רבה. אני חולם כבר הרבה זמן על זה שאנחנו צריכים לעסוק בתיירות בקנה מידה אזורי גדול, ויש פה מה? לפחות אתה שואל, אתה יודע מה שיש פה. אז נתחיל על יד. יש על יד מוזיאון שריון, שאני חושב שאפשר לפתח סביב זה המון תיירות. זה צריך רק לעזור לאלה שבשריון, להביא את זה לא רק למוזיאון, שמים שם טנקים וזה, אלא שיוכלו לעבור או אצלנו או אצלהם למרכז מבקרים. לראות על מלחמות היהודים ומלחמות הערבים ומה שהיה והכל, ואולי גם אפשר באותה הזדמנות להגניב גם על מה שהולך, זאת אומרת, אולי לא להגניב, ככה צריך להיות. אפשר להתחיל ממלחמות המכבים, אני לא יודע, אולי יש גם לפני זה. מה שמטריד אותי זה אם אתה זוכר את השם של המבצע מעל מבוא חורון. לא, הלך עוד פעם, כי עובר זמן, אז עוד הפעם. קסטלו מרנונדי. ארנולדי, זה על ארנולד, אה? טוב, אז יש 2 מבצרים צלבניים. אתה אמרת שיש גם באמצע איזה מקום שיש, שם חנה קצת. יש בית מרחץ תקופה הלניסטית, אני יודע, משהו כזה, אמרת לי פעם הלניסטית. בית מרחץ רומי. יחידי השלם בארץ ישראל. הנה, אז... ויש על יד זה כנסייה מאוד עתיקה, ומישהו אמר, או אתה, אמרת, הכי גדולה שנמצאה אי פעם וזה, מהתקופה. אז כל זה ביחד, עם המנזר, עם המבצר הצלבני שעל המנזר. עם כל זה אפשר להביא הרבה תיירים. עכשיו, אני כל פעם נדלק מחדש, אבל התפקיד שלי הוא כזה שאני נחבא, למה אם אין באמצע חודש כסף, כמו שיהיה בסוף החודש הזה, אז אני שוכח מעצמי, אני חי כבר היום את שבוע הבא. שבוע איכשהו הסתדרתי, אני כבר חי את שבוע הבא. אז זה לא טוב, בכל אופן, אני אספתי עכשיו כמה חבר'ה צעירים שינסו לבנות איזה מודל לתיירות באזור או משהו כזה. אבל הדבר האחרון שהדליק בחזרה אני יודע, את הגחלת, את הגחלים, אני לא יודע, ואין לי עברית ככה של משורר. אז זה היה שג'ינג'י חזר לפני כמה שבועיים מדרום אפריקה, ואיתו היו מנהל החפ"ת. חפ"ת זה חברה לפיתוח תיירות. וגם את המנכ"ל וגם את הסמנכ"ל, הם היו ביחד, הוא השיג להם כספים שם, קשר להם כל מיני קשרים, אז הם באו פה להתארח בשבת, ואני עשיתי להם סיור, זה הולך בלדבר, אני טוב, אז
הראיתי להם, עלינו על המבצר הצלבני פה ועל המבצר הצלבני שמה ועל הרס הזה שהיילון העתיקה. עשיתי להם סיור, הם יצאו עמומים. אמרו, מה, אתם משוגעים? אתם שירים כאן ככה? אפשר לעשות פה, אני יודע, מלון לצליינות כזו, חבר'ה שבאים רוצים להתבודד, זה אולי מלון דירות כזה, אפשר לעשות עשרות דברים. ואנחנו מוכנים לעזור, בידינו אפשרות להשיג לכם כספים, אפשר לרתום את משרד החינוך שיביא למוזיאון השריון גם משהו חינוכי, ישקיע כסף כי זה לבתי ספר, יכולים לבוא לטייל וזה. והכל אפשר לגרור אותו בעצם לכפרייה, או לכפרייה או לכלבו, למכור, זה עולם שלם. בעיקר הם אומרים, אם נצליח לעשות את המאגר הזה שאנחנו רוצים לעשות בתוך פארק קנדה, שקרן קיימת תמיד מבטיחה שהיא תעשה, אבל היא מפריעה יותר מה שעוזרת כרגע. אז הם אומרים, זה עסק תיירותי שזה 3 בתי חרושת, זה ענק, זה אפשר. This film describes the aseptic bag-in-box packing system. This type of packaging comprises an outer carton, a wooden box or barrel, and an flexible bag made of metallized laminate, sterilized by gamma rays. This system does not require cold storage or refrigerated transport, and so precious energy is saved. It also eliminates the use of preservatives, which are now recognized as a health hazard. Fruit juices and concentrates thus packed now have a shelf life of 18 months. This aseptic technology is part of the modern food process that the whole world is undergoing, which starts with agriculture in the field. This film is to demonstrate the process from the picking of the tomatoes in the field. It's changed to tomato paste in the factory and being packed for marketing. When 85% of the field ripens, the picking starts. This is done by a special combine, which is able to pick more than 100 tons of tomatoes per day. The combine uproots the entire plant, then separates the fruit from the plant and goes through primary selection. The tomatoes are then continuously passed to a container which is attached to the tractor, which moves parallel with the combine. The full containers are then loaded into trucks and transported to the factory. The tomato is a sensitive fruit and cannot be stored for a long time. Therefore, there is great importance attached to a careful, speedy and continuous process. In a constant wash, the tomatoes make their way to storage baths and from there continue through heating, screen finishing, concentrating and chilling process. From these cooking centres, they pass to the filling line. The three methods of the filling process are filling for freezing, an expensive method needing storage and refrigerated transport; hot filling, the traditional method in which there is no full utilisation of space in the can or barrel because of the shrinkage of the paste during cooling. In addition, there is the need to use preservatives. The aseptic filling method, in which the product is packed after cooling. This method saves 5 to 10% more space than the hot fill method, and furthermore there is no need to use preservatives or refrigeration.
There are two ways to pack aseptically. One method uses big bags placed inside barrels, and the other fills bags that are packed in cartons on the filling table. Aseptic packaging is especially suited to all kinds of juices. In Israel, the filling machines are used all year round. In summer they fill tomato paste, and in winter citrus juice. The bags are manufactured at Iran, the packaging factory of Kibbutz Nachshon, which has a know-how agreement with the American company Liquibox Corporation. The bag is marketed by Liquibox Israel, a company owned by Iran, the Carmel Container System Company, and Liquibox Corporation USA. The bag is made of two layers, a strong outer layer made of metallized laminate, impermeable to light, oxygen and microorganisms. The second layer is made of polyethylene, which adds strength and prevents leakage. Each bag has a specially fitted spout, diameters ranging from 10 to 100 millimeters. The bag can be sealed with a cork or tap. The emptying method preferred by the client dictates which kind of closure is used. Liquibox Israel, through its factory Iran, is able to give individual solutions and to adapt bags needed by the client for different kinds of products. There are signs today of a new awareness of the use of aseptic bags not only in the food industry. In the near future they will be used in different and varied industries. They will be used for the packaging of detergents, glues, lubricants, mineral acids and other liquids. The outer package of the bag can be a barrel, a crate or a carton. The carton has a number of advantages. It's cheap, easy to handle and takes up less storage space, and its surface may be used for advertising. When empty, it's easily dispensed with. The folded carton takes up minimum packing space, thus saving valuable space in transit. The machines developed by the Canadian company GN are the most sophisticated in the world in the production of aseptic bags. At Iran, there are two of these machines. One produces bags ranging in size from 2 litres to 55 gallons, 210 litres, and the other, a more modern and larger version, produces bags up to a capacity of 300 gallons, 1,000 litres. It is the first of its kind in the world. Bags of this size have been produced up till now only by hand. The machine allows Aaron to supply a variety of bigger bags with no condition as to the quality or quantity. The running of the machine demands a high level of expertise. The machinist is responsible for the quality of the bag and the maintenance of the machines. By means of an electronic control board, the size of the bag, the speed of production, pressure and heat applied to the seals of the bags are determined. The bags have to pass the most stringent quality control tests to guarantee a product of the highest standard. After a certain number have been produced, a sample is taken to the laboratory, where the bag, spout and seals are visually scrutinised by the quality controller. The size of the bag is also checked. After this visual test, the bag goes through a destruction test, whereby the bag is placed in a special container and inflated until it bursts. The pressure at the moment of explosion is measured. To pass, the bag has to withstand a predetermined minimum level. The seals of the bag are checked to see if they have withstood the required pressure. Thereafter, a piece of the bag with the attached spout is cut and placed in another machine where once again pressure is applied to ascertain that the seals holding the spout to the bag stand up to the required pressure. A further test examines a strip of the bag taken with a seal in the middle and stretched to determine its limit. Quality controller's work is not restricted to the laboratory. She is also required to be an extra pair of eyes during the packing process to ensure that each box has the required number of bags, the radiation indicator is placed correctly, and that the appropriate information appears on the carton. The fully stacked
pallet is taken to the storeroom where it is wrapped for sending to irradiation by gamma rays. Thereafter, the bags are delivered to the customer, wherever he may be in Israel or abroad. Because of its obvious advantages, aseptic packaging is fast becoming the latest word in the filling and storage of concentrates and juices throughout the world. Liquibox Israel, through its factory Aran, is able to make bags for all the major filling machines in the world, such as Rossi Catelli, Scholle and Alfa Laval. Its bags are sold throughout the whole Mediterranean basin to countries that produce tomato paste and citrus juices, such as Greece, Spain, France, Italy, Turkey and Portugal, and also to the Del Monte Company in Kenya. The reliability of Liquibox Israel and the quality of its products opens up new markets wherever aseptic fillers are introduced.